ברוכים הבאים לספידקאט, סדרת המדריכים מבית The Wild Meerkat. בסדרה הזאת אנחנו נלמד אתכם איך לעשות אפקטים מגניבים ב-10 דקות. והיום בסדרה נלמד קצת על מסך ירוק, עוד טיפה נרחיב את מה שלמדנו עד עכשיו, נראה איך עושים אפקטים מגניבים ועוד טכניקות מתקדמות. פתיח ומתחילים. אז נתחיל מלקחת אלבד בצבע ירוק. נקפל אותו לשתיים כדי ליצור שכבה מספיק עבה. האלבד הירוק בעצם ישמש אותנו כדי ליצור מסך ירוק גם על הרצפה. נוודא שאין שום כפלים בפינות כדי שהמסך הירוק ייראה כמו שצריך, ונצמיד אותו לקיר. עכשיו ניקח מסקן טייפ ונדביק אותו לקיר כדי שלא יהיו שום רווחים שהם לא בצבע ירוק, בין הקיר לרצפה. וזה גם זמן טוב להגיד שלמי שאין קיר בצבע ירוק בבית יכול להשתמש באלבד גם כדי ליצור את הקיר הירוק. עכשיו ניקח עוד אביזרים, כמו מעברר, כדי לעשות לנו עוד אלמנטים בחדר. הדבר הבא שנעשה הוא להדליק את התאורה. נשים תאורה משני הצדדים של החדר כדי שתאר לנו את המסך הירוק ואת הרצפה הירוקה כמו שצריך. עכשיו כשהכל מוכן אפשר להכניס את השחקן הראשי שלנו. אנחנו נלמד אותו איך לעשות את האפקט, ואז נראה שהוא עושה אותו כמו שצריך, וזהו, יש לנו את השוט. בואו נראה אותו. אז עכשיו כשיש לנו את הצילום אפשר לקפוץ לתוך אפטר אפקט. ניקח את הצילום שלנו ונעשה עליו מסכה. נראה שאנחנו מכסים גם את הקיר וגם את הרצפה, ונפעיל את האפקט של Key Light. נבחר צבע ירוק מהרקע שלנו ונסמן אותו. עכשיו מה שנעשה, נעביר את התצוגה שלנו לסקרין מייט כדי שנוכל לראות קצת יותר טוב את התוצאה הסופית שלנו. אנחנו נרצה שהרקע יהפוך להיות שחור לגמרי והדמות תהפוך להיות לבנה לגמרי. נתחיל עם משחק עם הצבע. נעביר את הצבע לגוון קצת יותר כהה או קצת יותר בהיר כדי לראות מתי זה מסתדר הכי טוב. ועכשיו מה שנעשה, נשחק עם הסקרין מייט. נעלה את הערכים השחורים ונוריד את הערכים הלבנים, עד שנקבל תוצאה מספיק טובה שבה הדמות לבנה לגמרי והרקע שחור לגמרי. נחזיר את המצב שלנו חזרה ל-Final Result. נשכפל את השכבה הראשונה Ctrl-D במקלדת. נוריד את הכל מהשכבה הראשונה כדי שלא יהיה לנו כל פעמיים. ובשכבה השנייה נמחק את אפקט הקי לייט. נלחץ על טוגל דה סוויצ'ז למטה כדי לראות את לשונית הטראק מייט. נשנה את השכבה השנייה לאלפא מייט. כשמשתמשים באפקט הקי לייט הרבה פעמים הצבעים משתבשים או קצת נעלמים, והשיטה הזאת היא מה שעוזר להחזיר אותם. החיסרון היחידי בשיטה הזאת הוא שלפעמים נשארים גם צבעים שאנחנו לא רוצים שיישארו, כמו ירוק באזור השיער של הדמות שלנו כאן. כדי להעלים אותו אנחנו נשתמש באפקט Hue and Saturation. אבל כדי שנוכל לעשות את זה, נעשה pre-compose לשתי השכבות ונקרא להם Kid Shot. הרעיון שעומד מאחורי האפקט הזה הוא בעצם להעלים את כל הגוונים הירוקים שנוצרו לנו כתוצאה מהאפקט של הקינג. נבחר את הגוונים הירוקים ונעלה את הטווח שלנו שיחסה את כל הטווח הירוק. נוריד את הסטיוריישן כדי שהוא יעלים את הירוק, וזה בעצם יעלים לנו את כל הגוונים הירוקים. עכשיו נוכל להתעסק ברקע שלנו. נזרוק את הרקע לקומפוזיציה חדשה, ועכשיו שיש לנו את הדמות אנחנו יכולים פשוט להכניס אותה לתוך הרקע. נמקם את הדמות במקום שאנחנו רוצים ונגדיל ונקטין כדי שהיא תתאים לרקע, ונחתוך את הקומפוזיציה שלנו כדי שהיא תתאים רק לחלקים הרלוונטיים. נבנה שני קיפרימים לפוזישן, כאשר הראשון בתחילת הסרטון כשהדמות נמצאת למעלה, והשני אחרי כמה פרימים שהדמות נופלת חזרה לרצפה. נפעיל את אפקט המושן בלר גם לקומפוזיציה וגם לסרטון עצמו, כדי שהאפקט יראה הרבה יותר טוב. נכניס אסנשל של סדקים באדמה לתוך הקומפוזיציה, כדי שהאפקט באמת ייראה כמו שצריך, ונשים את השכבה על מצב של אוברליי. עכשיו צריך למקם את הסדקים שלנו בהתאם לאיפה שהדמות נופלת. עכשיו כדי ליצור אנימציה, שהדמות שלנו היא זאתי שיוצרת את הסדקים, נרצה שהסדקים יופיעו רק כאשר הדמות נופלת מהשמיים. נבנה מסכה עגולה סביב הסדקים. נלחץ על המסכה, ועל ידי Ctrl Shift נקטין את הפינה התחתונה וכך היא תקטן בדיוק לאמצע, ונגדיר למסכה keyframe ראשון בתחילת הסצנה. keyframe נוסף נעשה אחרי כמה פרימים ונגדיל אותה חזרה לגודל המקורי שלה, וזה ייצור לנו אפקט שהסדקים נוצרים רק כאשר הדמות נופלת. עכשיו בואו ניצור שכבה חדשה של סוליד ונקרא לה Force Field. נכניס אליה את האפקט Fractal Noise, ונכניס אליה את האפקט CC Sphere. נשנה את המהות של השכבה לסקרין,
ואז נרצה לשחק עם ההגדרות של ה-CC ספיר. ההגדרה הראשונה שנשחק איתה היא ההגדרה של האור. אנחנו נרצה שהאור יופנה אלינו ולכן נסובב את ציר ה-Y לאזור ה-90 מעלות. עכשיו נרצה להוסיף אפקט נוסף שנקרא Linear Wipe. התפקיד של האפקט הזה הוא בעצם למחוק לנו את הקצוות העליונים והתחתונים של הספיר הזה. נעלה את הכיסוי של האפקט לאזור 45%, נשנה את הזווית ל-0 ונוסיף פדר לאפקט. נשכפל את האפקט, רק שהפעם נשנה את הזווית ל-180 מעלות ונוריד את הכיסוי לערכים קצת יותר נמוכים. עכשיו נעלה את שני האפקטים של ה-Linear Wipe שיהיו מעל כל שאר האפקטים, ושוב נשחק עם ההגדרות שלהם על מנת שיתקבל פס צר של שדה כוח. נפתח שוב את ההגדרות של CC ספיר, והפעם נרצה להגדיר שהמרכז של הספיר יהיה בדיוק איפה שהדמות נופלת. עכשיו נפתח את ההגדרות של הרוטיישן, ונגדיר שני קי פריימים, אחד בתחילת האפקט ואחד בסופו, שבקי פריים האחרון נוסיף 3 סיבובים לסיבוב של הספיר. זה ייצור לנו אנימציה שהגל פורס שלנו מסתובב. ועכשיו כל מה שנותרנו לעשות הוא לשחק עם הרדיוס של השדה כוח שלנו. נתחיל מרדיוס מאוד מאוד קטן ונבנה לו קי פריים. נרוץ כמה קי פריימים קדימה ונגדיל את הרדיוס שלנו לממדים מאוד מאוד גדולים. כמובן שכדי שהאפקט יראה כמו שצריך, אנחנו רוצים לבנות גם קי פריימים לאופסיטי. נגדיר אופסיטי 0 בהתחלה ובסוף, וממש ברגע הפגיעה נגדיר אופסיטי יחסית גבוה באזור ה-25. עכשיו נרצה לצבוע את הספיר שלנו. מה שנעשה, נשתמש באפקט Hue and Saturation, רק שהפעם נשתמש בתוצרה של Colorize. ניתן לו גוון קצת אדמדם או צהבהב, כדי שיתאים לכביש שלנו. וזהו, זה מה שסגר לנו את האפקט של ה-Force Field. עכשיו נסמן את כל האלמנטים, ונבחר Pre-Compose. נקרא לקומפוזיציה שלנו Scene. לסצנה החדשה שלנו נוסיף את האפקט Wiggle Position. הדבר הראשון שנעשה הוא לאפס את הערך של האמאונט שלו ל-0 ואת הערך של ה-Wiggles per second לאזור ה-15. עכשיו כל מה שנשארנו לעשות הוא Animate לאמאונט. אנחנו רוצים שבהתחלה האמאונט יהיה 0, בדיוק ברגע הפגיעה האמאונט יהיה גבוה, וכשנגמר האפקט הערכים יחזרו חזרה להיות 0. נסדר את הקי-פריימים בצורה הבאה, ועכשיו נגדיל קצת את הקומפוזיציה שלנו כדי שתכסה את כל המסך. כמובן שהדבר האחרון שישארנו לעשות אחרי שסיימנו לערוך את הוידאו הוא להוסיף את הסאונד. על השלב הזה אנחנו נדלג ונראה לכם את התוצאה הסופית. אז זהו חברים, כמו בכל הפרקים אנחנו מקווים שלמדתם המון. אם אתם רוצים לשאול שאלות אתם יותר מוזמנים. אל תשכחו להירשם לערוץ היוטיוב שלנו, לעשות לנו לייק בפייסבוק ובאינסטגרם, וכמובן שאנחנו מקווים לראות אתכם גם בפרקים הבאים. אנחנו היינו The Wild Meerkat. להתראות.